שלום. הגעתם לתוכנית הזאת הכי מצליחה. GM4TV? לא שמעתם? GM4TV! טוב. בתוכנית הקודמת אנחנו עשינו תוכנית מי רוצה להיות הכי טמבל. ועכשיו נכיר שוב את המדמות. גולי, תגיד את שמותיהם. מתמודדת מספר 1, דיבה. דיבה בידה. מתמודדת מספר 2, שרה. ומתמודדת מספר 3, נועה. לאחר הפרסומות אתם תגלו כמה צופים הצביעו למי ומי תנצח. מי רוצה להיות הכי טמבל? אורל, אורטל, סיטי אוף סנדלפורד. על מה? סנדלפורד. אתה צריך לבש? סנדלפורד. סנדלפורד. התוכנית משודרת בחסות שמפו נגד קינים ופרשים. חזרנו מהפרסומות. ועכשיו המתמודדות והתוצאות. ועכשיו נגלה מי יהיה הכי טמבל. דיבה 384 קולות. שרה 384 קולות. וואו, אני שמה לב, קיבלנו תיקו. האם נועה תשבור את השוויון או שאחת מהן תנצח? נחזור לאחר הפסקת פרסומות קצרה. טלם. משודרת בחסות מאוורר גינה, גם שבשבת וגם מראה את הרוח. מאוורר גינה. קנו אחד. חזרנו. ועכשיו התוצאות של נועה. האם היא תנצח? האם היא תשבור את השוויון? האם היא תהיה הטמבלית של הטלוויזיה? נועה 5,484 קולות. אוקיי, כל הכבוד לנועה. עכשיו עדיין יש לנו סיכוי לניצחון אחר. האם נועה ניצחה? או שיש את משימת חסינות אישית בטמבל? שלום, חזרנו. ואני גיא טמבל בתוכנית והמנחה. מי רוצה להיות הכי טמבל בטלוויזיה? תוכנית ריאליטי אישית. עכשיו, כפי שאתם רואים, יש לנו מודד משקעים. זה מודד המשקעים. כפי שאתם רואים, יש 3 מילימטר משקעים. אבל המתמודדות שלנו לא יודעות את זה. משימת החסינות האישית היא לומר כמה משקעים יש במודד המשקעים. אם אמרו לא נכון, הם פסולים מהתחרות. האם זו תהיה נועה, שרה או דיבה? אז דיבה, תאמרי לנו עוד פעם אחת כמה את חושבת? גיא זה טמבל, אני חושבת שזה 5. אוקיי, נראה בסוף התוכנית אם את צודקת. בדרך. תקשיבו, זה רמות, אין שם בכלל משקעים. שאלה מכשילה. אז כמה את חושבת משקעים יש? 0. מה התשובה? הגידי לנו, נועה. התשובה היא 3 משקעים. ואיך את יודעת את זה? אני ניחשתי. אוקיי, נחזור אלייך עם התשובות. והמנצחת היא נועה! יש. אוקיי, נצח, חייב תקום. מה ניצחתי? במי רוצה להיות הכי טמבל בטלוויזיה? מה זה התוכנית הזאת בכלל? מה זה, מי אני? אוקיי, נועה, את זכית $1,000,000. עכשיו תוכלי לקנות כמה פילים שאת רוצה. יש. וזאת הסתיימה התוכנית מי רוצה להיות הכי טמבל. אני גיא זה טמבל ואתם. תשארו חמודים. ביי. אוקיי. וכאן הסתיים פרק של GM4TV. וגם התוכנית מי רוצה להיות הכי טמבל בטלוויזיה. של אז זכתה. אם יש לכם רעיונות לתוכניות ריאליטי,
שיופיעו כאן GM4TV. תשלחו לנו באתר, בפינת שלחו לנו. ואולי הרעיון שלכם יופיע בתוכנית. עד אז, אני גולי. ואני מיטב. רגע, התבלבלנו. אני גולי. ואני מיטב. להתראות. ביי.